חברים, בכל תוכנית אני הולך לשדר לכם בצ'יק את הפסקת האוכל, והיום ברוח החג אני הולך להכין צזיקי, אבל עם אינטרפטציה שלי. ניו סטייל. במקור לפני כן עשינו צזיקי כמיטב המסורת, עם השום והננה והמלפונים. מה שאני רוצה ממך זה קצת לקלוט את הלחם פה. אתה רוצה לעזור לי? בשמחה. בשמחה. אתה לוקח את העלים של הטרד, מניח עליה ללה, וחותך לרצועות. אוקיי. אני ואתה מחתוך עגבנייה. אתן לך גם פה את הסכין, סכין שף מקצועית. חדה, כלילה. אני מקווה רק שסבתא שלך לא תיחס עליי, שעשיתי לה שינוי ב... אחרי התוכנית אנחנו נראה מה סבתא תגיד. אתה יכול לשים את זה פה, פנימה, בתוך הקערה הזאת, ותיקח את העירית, וגם כן תחתוך אותה לפנינים. עירית לא קוצצים, עירית חותכים לפי הצורה. כאילו פשוט לקצות שישאר עיגולים? בדיוק, אנחנו קוראים לזה בשפה המקצועית פנינים. ויש לנו פה עגבניות, טרד, עירית. אני מוסיף עגבניות מיובשות. מכיר את העגבניה המנומרת? את האמת שהכרת רק עכשיו. קחתי טעם, פיתוח ישראלי, מגיע לנו מהדרום. היא יותר מתקתקה. ויפהפיה. יפה, את העירית פנימה. ויש פה מלפפונים חמוצים גם, כי אני רוצה שתקצוץ לי אותם. שימו לב, אני מוסיף אגוזי פקן, יהיה לנו משהו קרנצ'י בכל המטבל הזה. איך המלפפונים, אני אתן לך עוד טיפה, זה מלפפונים שהם בלי חומר משמר, שזה הדבר הכי חשוב, וגם הזיתים אותו דבר, אני אוסיף זיתים שחורים. הרבה וכל טוב. נוסיף ננה היבשה. אנחנו משתמשים פה בתבלינים טריים, ללא חומרים משמרים. מלח. מה מצב הלחם? בתהליכים. בתהליכים זה טוב. מעט פלפל שחור. וכמובן שמן זית, שוב, לא להתבייש לשים שמן זית. תערבב. בזמן שאתה מערבב, אני אזכיר לצופים בבית שכל המתכונים שלנו נמצאים באתר. יש לנו פה את המטבל, שיכול להיות בעצם אפילו מעין סלט להפסקת עשר. בתוך גביע, לחם טרי, לנגב, אני חושב שזה מעולה. עוד טיפה שמן זית מלמעלה, אתה יכול להביא לכם שתי כפיות קטנות, כדי שתכינו לעצמכם ביסלה עם הטוסטים, ותגידי לי מה את חושבת על הצזיקי, לא של היוונים. אוקיי. אתה איתי או עם היוונים? עם היוונים. עם היוונים, אוקיי. אפילו אני איתך. חברים, הפסקת האוכל נגמרה. אנחנו חוזרים בזריזות למתכון הבא. מוכנים?